היום אנחנו בסרטון מיוחד שאני עושה 1v1 עם תום. ואנחנו הולכים היום לעשות עד 3 דמויות שכל פעם בתורו מישהו יבחר. תום, אני נותן לך לבחור את הדמות הראשונה. בוא נעשה דיינמייק כבר. אוקיי. אז יאללה, דמות הראשונה דיינמייק. אוקיי, יאללה, זה... בחרתי. יאללה. מתחילים את הקרב שלנו. בוא נקווה שילך לי טוב. בוא נראה. אתה פגוע? גם אתה. אומייגאד, אני בקושי מצליח לפגוע בך. כן, אבל אתה אספת את הכוכב הראשון, שזה די טוב. אני חייב לפגוע בך גאדג'ט. ואם לא תפגע, אז כן, אני גם... זה קשה לעשות 1 על 1 עם דיינמייק, אבל אני חושב שהכוכב הכחול, הנקודה הראשונה, זה מה שעוזר. זה לא כזה עוזר, אתה יכול בשנייה פתאום להרוג אותי. לא! לא! יש, ניצלתי. טוב. זה הולך להיות קרב קשוח. כן. בינתיים... זה גם שלל, זה לא נוקאוט או משהו. יו. 200 חיים. let's go! לא מאמין, לא מאמין. אני פשוט מפעילה היפר. let's go! לא. בוא רגע, בוא אליי. לא מאמין. המשחק הראשון שלי. עכשיו אני בוחר את הדמות, אבל אני לוקח פה סיכון מטורף, כי אני יודע שתום מטורף איתה, ואני בוחר קולט. לא, כן, לא מאמין. אני הייתי איך קוראים לזה? נו, בזה של המלאכים ושדים, שהיה פעם מצור. נו. והייתי שם 100 HP עם קולט, התחמקתי מהכל, והרגתי את כולם. סיפורים ישנים. כן. היום הוא כבר גרוע. לא, זה קרה אתמול. אני פשוט שכחתי איך קוראים למפה. כן. אז טוב. אמרתי מצור, כי זה היה פעם מצור. מי ששיחק פעם. אני התחלתי ישראל ב-2020. גם אני. אבל במשתמש הזה, מ-2021. אבל עדיין יש לך סקינים נדירים. כן. פשוט במשתמש הקודם, אז... לקחת את הכוכב. כן. 70 HP. מה? אמרתי לך. למה אני לוקח את הסיכונים האלה לעזאזל? לא. גדול. יואו. שנינו עם מולטי. שנינו עם מולטי. אני שומר אותו. לא פגעת? וואו, זה קרב קשוח וצמוד. אני חייב להטעין חיים. כן. אני לא מאוד בחיים. אוקיי. אני אנסה להתחמק ממך. אוי. יואו. לא, זה לא קרה עכשיו. הוא הרג אותי ואני הרגתי אותו. אתה הרגת אחריי, זה יותר נוראי.
כן, שאני מקבל את הנקודה הכחולה. לא מאמין שאני לא פוגע. תראו, אני עוד שנייה בהייפר צ'ארג'. ואני כבר, אני צריך לקום. בוא נגיד שאנחנו שמים כל אחד את הגאדג'ט, שם במקום אחר את ההייפר צ'ארג'. אנחנו רגילים לשחק במקשים שונים כל אחד. ההייפר צ'ארג' של תום למטה ושלי בכלל הכי למעלה שיכול להיות. לא. לא מאמין. יואו, איזה ניצחון. טוב, תורך לבחור דמות, 1-1. אני בוחר את פייפר. לא משנה, אני מחליף לסטו. סטו, אין בעיה. סבבה, אוקיי. אני מוכן, אני כבר יודע איך לשחק עם סטו. הכל טוב. אוקיי, יאללה. אני שם לו גם במשחק עצמו את הגאדג'טים שאני אוהב. איזה סטאר פאוור שמת? אני לא אדבר. אבל אני במפות רגילות אני משתמש בסטאר פאוור של הריפוי, אבל ב1v1 אני בסטאר פאוור השני. אני תמיד בסטאר פאוור השני. אתה טוב איתו. אני פגוע. לקחת את הכוכב שוב. כן, זה מה שבסוף כאילו זה. הכוכב הזה, זה יותר נקודות. אוי לא. גו! יואו, לא מאמין. יש. לא. יאללה, קיל ראשון שלי. חייב להרוג אותך ואז אני מוביל. אחי, שנינו 1 HP. אני לא מתאים חיים. אוקיי. אני לא זהיר בכלל. אתה מסתכן עכשיו הרבה. let's go! לא מאמין לך. אבל זה בגלל שלקחת בגלל הכוכב הכחול הזה, אז אתה עכשיו מנצח. אשמתי שיש אותו בשלל. זה באמת מה שמחריה. עכשיו כבר לא. בוא אליי. לא כיוונתי את האולטי אליך. זה 2-1. עכשיו אני בוחר דמות. ואני אבחר נראה לי מקס. מקס? במשתמשים הקודמים שלי הייתי טוב איתה ממש. אוקיי, סבבה. אני מאוד טוב עם מקס, 700 גביעים איתה. הייתי איתה איזה 1000, אל תקשיבו לו. בסדר, נכון. ועדיין נשמרו לי היכולות. אני עדיין זז מהיר, יש לי את השיטה. סבבה, יאללה. אם אתם רוצים שאני אראה סרטון איך אני משתמש במקשים שלי, אז או איך שתום משתמש במקשים שלו, אני כבר כיוונתי את המקשים שלי על תזוזה ממש מהירה. ככה שמתחמקים ממש טוב. יש גם משהו שנקרא תנועה נעולה, משהו כזה. כן. אני לא שם את זה, מה זה עושה? אני לא מבין. אני פשוט כאילו אם אני שם את זה, אז אני יכול להתחמק כמעט כל דבר בקלות. אתם רוצים שאני אראה איך אני עושה את המקשים שלי?
וכן, זה נראה לי סרטון מעניין. יש גם הרבה פרואים שהם שמים את המקשים שלהם בצורות שונות. כן, אני למשל לוקח את זה משחקנים שאני אוהב. אני פשוט אוהב לעשות את זה רגיל, אבל זה... את ההיפרצ'ארט שאתה שם למטה. כן. אני שם אותו בכלל למעלה, את הגאדג'ט ממש בצד למטה, ואת הסופר ככה. אני כבר רגיל לשחק ככה. כן, אבל גם יש גדלים, שכאילו גדול, קטן. אני עושה את זה רגיל. הגדלים זה כאילו לפעמים אם זה קטן מדי, אז יש שחקנים שנגיד זה לא נלחץ להם. אז עדיף לשים את זה רגיל הכי טוב. כן, ואם זה גדול מדי, אז כאילו, גם לפעמים יוצא לי שאני נגיד לוחץ על... וחברים, כנראה שפה נגמר הסרטון. אם תום יהרוג אותי עכשיו, אני כזה מושפל. יש לי עסקה. בשביל הסרטון, אני מוכן לעשות הכל או כלום. אוקיי, מה זה? כל אחד שם איזה דמות שהוא רוצה. אוקיי. והמנצח של זה ניצח את הכל. אוקיי, יאללה. תמניח בשביל שאני לא אשמע איזה דמות. אצלי זה כבר מולמה. יאללה. בוא נבחר. אני אשים את זה. ואני אשים את זה... חייב לנצח. אני כבר יכול להגביר כי סיימתי לשים את הדמות. רק מזכיר, אני לא רואה איזה דמות הוא שם עד שאנחנו לא מתחילים את המשחק. יאללה, שמתי מוכנים. עכשיו נראה איזה דמות כל אחד שם. שלי, אחי. מבאס, כן. טוב, אבל אם תהיה מספיק קרוב לאימון, אז... אני צריך רק להתחמק ממך. אני בינתיים מצליח קצת. אפילו פגעת בי את הירייה הטובה שלך. כן, לבי יש... כאילו, אבל אחרי כל ירייה רגילה יש לך ירייה טובה הזאת. אני לא מאמין. לא מאמין, למה עשיתי את הכל או כלום הזה? בוא, תקרב, אל תפחד. יש לך את הסטאר פאוור של הבריאות? כן. לא, הלך לי המשחק. לא מאמין. יש לך הייפר צ'ארג'. לא. לא מאמין. עדיין יש סיכוי אם תהרוג אותי פעם אחת. אם אני הורג אותך פעם אחת וחונק, אז יש לי המון סיכוי. מה זה היה? איך? היה לי את המכה החזקה. איך? לא מאמין. לא, זה לא משנה מה אני עושה עכשיו. חייב להרוג אותך. לא מאמין. טוב, ניצחת הכל. וואי. טוב חברים, זה היה הסרטון. 3 לייקים לחלק 2. יאללה ביי.